דון. נפצע של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצע עד גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. גולן? גולן? נוחיין. מה המצב? מה קורה? בואו נרכיב, בואו נרכיב את המשקפת תלת מימד, זאת הולכת להיות הפינת פרסומות הראשונה בעולם בתלת מימד. כל המאזינים שם את המשקפיים, איזה יופי. עכשיו כל מה שאני אדם חד מימדי כמוך, זה הוא באמת סקופ. רגע, אפרופו חד מימדי, הייתי שמח לראות את הפרסומת של מילקי בחצי חד מימד. אתם ראיתם את זה? בתלת מימד? לא. איזה יופי, העגלה של הסופר כמעט נכנסה בי, חבילה של טיטולים נפלה לי על הראש. זה שהם כתבו בברייק הפרסומות, תרכיבו משקפיים, כי יש גם כמה פרסומות בתלת מימד. כן, אז זה היה קוקה קולה, הפרסומות מחולי. כן, אבל זה היה גדול עליי, גם רצתי את זה קדימה. כן, גם ככה קרבו לי העיניים, ואז הגיע רקי וסדני, הגיעו ומוצפים אחד, כמה חדשני, לרדוף אחד אחרי השני בסופר, והגלה נכנסת בי, ומדף נופל לי על הראש, משהו פצצה, אבל תראו איזה פוקס יצא להם, הם החדירו את המילקי 3, וכאילו ראינו את זה בתלת מימד, וגם הסיסמה הייתה פינוק בשלושה מימדים, עכשיו לפי דעתי זה פוקס. הם לא תכננו להשיק את המותג מילקי 3. מה זה מילקי 3? בתלת מימד. שזה מילקי שכבות כזה, נכון, ראיתי בסופר דווקא. תדע לך שמשהו קורה בעולם המילקי, אם אנחנו שנייה יכולים לדבר על מילקי, אני בתור צרכן מילקי כבד, יש המון טעמים חדשים, כאילו מישהו, אתה יודע, מרסס לכל הכיוונים ומשהו יפגע. כבר שנים יש מיקי, שזה המילקי בטעמתות או זה. לא, יש הרבה חדשים. יש הרבה. יש למשל נוגת שהוא אכזבה. יש למשל טעם קפה שחור, קפה שחור, משהו כזה. טעים בטירוף. אתה זוכרים שהיה ג'ינגל ב-80s? מילקי וניל, מילקי שוקולד, מילקי קפוצ'ינו, שרק עכשיו נולד. נכון. הוא רק עכשיו נולד. שרק עכשיו נולד. אבל המילקי קפה שחור הוא מעולה, מעולה. מילקי זה דבר מעולה. מילקי זה מעולה. כן. אז זה לגבי המילקי והתלת מימד. הייתי שמח לדבר איתכם על קטורזה ומורדי עם הפרסומת החדשה שהוא משחק אותה סוג של דודלי במקולת, ראיתם? לא. קטורזה במקולת מוכר ממש כמו דודלי, יש שם איזה ילד מעצבן, הוא כזמן אומר לו, ילד לך הביתה, לך הביתה, זה בכלל נשמע כמו בדיחה של יעקב כהן, ילד לך לאימא, ובקיצור, כאילו יש שם איזה 4,800 בדיחות בחצי דקה, ואני הגעתי למסקנה שבכלל כל מה שקטורזה אומר זה מצחיק, זה כאילו בגלל שהוא אומר את זה. הוא אומר משפטים כמו, מה זה, נערות קומרן, או כל מיני כאלה. לא, זה בדיוק, קטורזה הוא משתייך לזן מאוד מאוד נדיר של קומיקאים, שכאילו לא משנה מה שהוא יגיד, כל עוד יגיד את זה בטון שלו הזה. לא, יש קומי לצחיק. להבדיל גם קרן מור כזו. להבדיל? להבדיל קרן מור כל דבר שהיא אומרת בזה. לא מצחיק, אבל לא כאילו... לא הורס אותך. אני, תקשיב, הסרטים האחרונים של לאומי קארד הם מעולים. הם לא כאלה מעולים, ביניהם ממש אכזבה בין הראשונים היו הרבה יותר טובים, אבל כל מה שפותח את הפה שלה, אני גמור מזה. נכון, נכון, גם קרן מור, נכון, נכון. חוזר בי, היא מדהימה. רציתי להזהיר אתכם שלא לדבר יותר מדי מעכשיו על פרסומות של דיסקון, כי קרה מקרה בתחנה מתחרה 88FM. אתם מכירים את השדרן בן רד או בן רד או משהו כזה? יש לו תוכנית נותן בירוק. עכשיו לדיסקונט יש עכשיו פרסומת תשדיר שהוא כמו שיר, אני לא יודע אם שמעתם את זה, תמיד איתי מפתח דיסקונט, שמענו את זה? זה בא אליי בחלום אחרי שהבוגימן עוזב, בא אליי השיר הזה. זה בא בתלת מימד, אמר הקריין הזה בתוכנית שלו, הפרסומת הזאת נשמעת כמו שיר, זה בכלל לא פרסומת, ישו אותו מהרדיו, כאילו דיסקונט התלוננו, מה פתאום הוא מעביר ביקורת, וישו אותו מהרדיו, את הקריין, נשבע לכם, מנהל התחנה, כתב מייל לכל עובדי תחנה, 88, אבקש מכולם בכל לשון של הזהרה, לא להעיר שום הערה ולא להתייחס בשום אופן לפרסומות המשודרות במהלך התוכניות. אז... תשמע... קבלו דירבלק, חברים. זה רק אחד מרשימה ארוכה של דירבלקים ש... קיבלנו לאחרונה. אצל שולחננו מדי יום. לא, אבל תשמע, א', זה חוצפה. שמנהל, אם זה נכון, לא שמעתי לסיפור הזה שעשה את זה. כן, זה נכון. וזה מדהים שכאילו ברדיו דווקא שהוא ציבורי ולא מונע ממסחריות, כמו 88 FM, יש כזאת צנזורה נוקשה על אמירות השדרנים של הפרסומות. ווואלה, אם פרסומת היא לא טובה, יש לומר שהיא לא טובה. אני עדיין כאילו בכלל נגיד במפתח הזה של דיסקונט, לא הצלחתי להבין עדיין מה רוצים ממני. אמרתי לך כבר מה רוצים לך, ואמרתי שזה דבר מגניב בעיניי. שמה? אז תסביר לי שוב. זה כרטיס. כמו כרטיס אשראי, שכשאתה משלם בו, אתה בעצם יכול או לשלם בהנחה, או לצבור את ההפרש בין ההנחה לבין הסכום המקורי, והוא נחסך לך.
אתה מבין? ואז יש לך מין תוכנית חיסכון כזו. זה דבר שהוא מאוד מגניב. בעיקר בשביל אנשים כמוני, שכאילו לא יוכלו לייצר תוכנית חיסכון בשום דרך אחרת. אז למה צריך שיר של דקה ו-20 כדי להסביר את זה? חבר'ה, זה קודם כל 3 דקות. לא, זה 2 דקה ו-20, תאמין לי, אני רואה את זה במו עיניי על המחשב עכשיו. נסביר על שזה... אוקיי, יש גרסה מקוטרת וארוכה. לא משנה, אני רוצה להמשיך הלאה. אני אשפע לכם שראיתי אתמול פרסומת לפרויקט נדלן, שנקרא אור על הפארק. רואים ילדה, תינוק, את מצולמת במצלמה כזאת, אתם יודעים, עם הכפתור של הרקורד, כאילו מצלמה ביתית. ואבא אומר לה, איך עושה אנטילופה? אז הקרן אומר, רואים שגדלת ליד הספארי. אורה על הפארק, פרויקט מרורים ליד הספארי ברמתגן. מצחיק בטירוף. נכון, באמת נשמע יפה. לא כל כך מצחיק, אבל נשמע חמוד יפה. אבל כאילו, לא כדי חוסה אנטילופה, ומשפט רואים שגדלת ליד הספארי, זה מי שאומרים לילדים שלנו. כמובן שהתרחן שבי רוצה לבדוק האם יש אנטילופות בספארי, אבל בוא נתקדם. אגב, איך עושה אנטילופה? שאלה טובה, גדלת בפרויקט אור. אורה על הפארק. טוב, לג'ילט יש אדפטציה עכשיו בטלוויזיה. אדפטציה זה פרסומת שלוקחים מחול ומתרגמים אותה, כמו למשל האדפטציה שבה אני מגלם יתוש, היא מוצלחת מאוד. נכון, אז רואים כבאי פורץ לדלת שריפה, הכל אשן, ואז הקרן אומר, מצבים מלחיצים מעמידים את הדאודורנט שלכם במבחן. ג'ילט פיתחה דאודורנט עם מולקולות של עוקדות ריח רע, ולא רק מסננות אותו. בקיצור, כאילו, קבאי, ממש מעניין, אחרי השריפה, איזה דאודורנט הוא שם, כולו מסריח מהשיים, שיש לו אמן. כן, כאילו, הוא מגיע לאישה הבוערת, הלכודה בחדר הארונות. איזה ריח של זהה. חנוכה מהשן, ובאמת הזהה. איזה מזל שהמולקולות נלכדו ולא סוננו. בוא נדבר על הפרסומת הזאת שבה מבוגרים מסניפים ילדים. ילדים, מה? מבוגרים. שבה מבוגרים מרחרחים ילדים. איפה? פרסומת למרקח כביסה, אני לא זוכר איזה, שבה, נכון, משהו חדש כזה, נדמה לי, מותג שאני לא מכיר, שבה, נגיד, המורה מתקרבת אל הילד, מריחה כדי לחוס עליו, אבל לא לחוס עליו, לא יודע, מריחה אותו, ואז מתחבקת, ואז כל מיני, סדרה של אנשים כאילו מסניפים את הילד הזה ומחבקים אותו. יוצרים מגע פיזי בעקבות המרקח. זה דבר שהוא נשמע פסול. זה פסול. הרשה לי לך לספר לך. זה פסול. לא ראית את זה? לא, ממש לא. גם מי זה רוצה להשתמש במרקח שיגרום לאנשים לגעת בילד שלו? אמא, קני לבנך, מרקח כביסה, כבסי את בגדיו. מרקח שמשוך אליו אנשים זרים. תראה, זה ברור שזה מוצג בצורה תמימה וחמודה, אבל בפועל אתה רואה אנשים זרים, מנשנשים ילד, נו. שתיקה. שתיקה, שתיקה גולן, שתיקה גולן. טוב, דקה אחרונה, דקה אחרונה. יש לנו, אתם זוכרים את הסיפור שלפני המשט, היה איזה סיפור שביבי רצה להתקין מיטה ב2 מיליון שקל במטוס שלו. כן. אז תוך שעה, בבוקר כל העיתונים וזה, זה היה כאילו באותו יום שערה תקשורתית, 2 מיליון שקל, כספי ציבור והכל. הולנדיה, שחררו לאינטרנט סרט שצילמו בשנייה וחצי, אבל גאוני, שיושב מנכ"ל הולנדיה, אבי ברססת, כאילו על מיטה. והוא אומר לביבי, יש לך יועצים בכל מיני תחומים, בביטחון, בכלכלה, אני היועץ השינה שלך, יש לי פה מיטה שהיא מתכווננת, עכשיו הוא משלט, מזיז, ויוצאת פלזמה מהטלוויזיה תוך כדי. הוא אומר, אני יועץ השינה שלך, זאת המיטה הטובה בעולם, והיא לא עולה 2 מיליון שקל, היא עולה רק 49 אלף שקל, סחטן על הזריזות המייצור. יפה, איפה זה אבל התקיים, כי אני לא... ויראלי! זה היה ויראלי. כנראה הווירוס לא היה מדבק מספיק, כי לא אליי ולא כיסו זה הגיע בשום צורה. טוב, הנה SMS שהתקבל, תראו איזה יופי, הכל בתלת מימד קורה פה, אני לא יודע ממי, אבל כנראה ממישהו שהתקציב של אורה על הפארק שלו, יש אנטילופות בספארי, ותודה על הפרגון. כזה אתה, גולן אוחיין. תשלח בדואר. גולן פרגנן. אפשר להפיר את המשקפיים, אפשר להפיר. יאללה גולן, תודה רבה, בוקר טוב. ביי.